הבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, היה קודש קודשים. לבעל שם טוב הקדוש היה בן אדם שמאוד היה קשור אליו, קראו לו רבי דוד ממיקולייב. יום אחד הבעל שם טוב הקדוש ציווה אותו, את אותו רבי דוד, שילך ויביא לו יין מאיזה מקום רחוק, שלוקח כמה חודשים, כל עניין של הציסה והענבים וכל מה שצריך לעשות. ואותו רבי דוד היה כל כך שמח, איזה זכות נפלה בחלקי ללכת בשביל הבעל שם טוב הקדוש, השתבח שמו לעד. ואותו רבי דוד הלך למפעל וחיכו שיקחו את הענבים ויקטשו אותם, וממש היה שם חודשיים, שלושה חודשים בשביל שיראה את כל התהליך מה קורה ולשמור אחרי זה וכל השימור וכל מה שצריך לעשות. וברוך השם, אחרי שלושה חודשים הגיע הזמן לקחת את היין ולהחזיר אותו בחזרה לאוקראינה למז'יבוז', לכבוד הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש מאוד היה ידוע שהיה מאוד מקפיד על כל דבר ודבר, על דרך החסידות, שאיך זה ייווצר ואיך זה יהיה ומי ייגע בזה ודברים כאלה. ואז מספרים על הבעל שם טוב הקדוש שהוא ציווה את רבי דוד לעשות את השליחות הזאת, ורבי דוד שסיים את השליחות, מה עשה? הוא עכשיו לקח את החביות, היו איזה 7-8 חביות של יין, מאוד מאוד מודר, ואז הגיע לקראת מז'יבוז', לקראת העיר של הבעל שם טוב הקדוש. הוא מגיע לעיר, רבותיי, וברוך השם הוא אומר, הנה, עוד כמה דקות אני מביא לבעל שם טוב הקדוש את היין, איזה זכות נפלה בחלקי. הוא בא לבעל שם טוב הקדוש, לפני שהוא הגיע אליו, ממש, ממש אולי 10 דקות, רבע שעה לפני זה, פתאום עומד מולו איזה חייל רוסי ככה בכניסה לשער, ואומר לו, מה? מה יש לך בחביות? מה, אתה לא יודע שאסור להבריח פה שחר? אמר לו, חס ושלום שאני אעבור על החוקים של העיר, אני בחיים לא אעשה דבר כזה. אומר לו, מה יש לך בחביות? אומר לו, בחביות יש לי יין. אומר לו, אתה בטוח שאין לך שם שחר? כי אם אתה תתפס זה יהיה חמור מאוד. אמר לו, לא, מה פתאום? אותו חייל רוסי, היה לו ככה שנאה ליהודים באותו תקופה. ואמר החייל הרוסי, אתה יודע מה, אני אבדוק אותם. עכשיו, ידוע דבר, אם גוי נוגע ביין הזה, זה נקרא יין נסך. אסור לשתות אותו עכשיו. והבעל שם טוב הקדוש כבר לא יוכל לשתות את היין הזה, וכל 3-4 חודשים ילכו לתימיון. כל העבודה, כל מה שעשיתי. ואז אותו חייל רוסי יורד מהסוס שלו עם החרב השלופה שלו, מוריד את הפקק מהחבית הראשונה, את המכסה, תואם את הראשון, נוגע בזה ביין עם האצבע שלו. מה עושה? בא, באמת זה יין. אתה יודע מה, אתה צודק, לא שיקרת, באמת זה יין. אבל איך אני יודע שכל החביות עכשיו לא אותו דבר? עכשיו אותו רבי דוד היה באלם, אמר לו, כבר נגעת לי בראשון, אל תיגע לי בשאר. מה עשה? אותו רוסי הלך, פתח את כל החביות, כל 7-8 חביות, הכניס את האצבעות שלו לכל חבית וחבית, פסל את כולם. אמר לו, אתה צודק, אין פה שחר, יש פה יין, אתה יכול להיכנס למז'יבוז', אין בעיה. רבי דוד עם העגלה נכנס, עבל וחפוי ראש, איזה צער, איזה יגון. מגיע לבעל שם טוב הקדוש, והבעל שם טוב הקדוש כבר רואה את הכל, ואומר לו, מה קרה לך רבי דוד? ואותו רבי דוד מספר לו על היין, כמה הוא התאמץ וכמה הוא עשה וכמה הוא ניסה וכמה הוא השתדל, ומה קרה עם הגוי ועם ה... אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, תדע לך, אתה הלכת ועשית את השליחות בצורה הטובה ביותר, אבל שכחת דבר אחד, שכחת להתפלל לפני זה. ברגע שאדם מתפלל, יש בזה קדושה. ברגע שאתה רוצה לעשות איזה משהו, תתפלל לפני זה. תתפלל, השם יתברך, ריבונו שלם, תעזור לי, אני פותח עסק חדש. ריבונו שלם, אני רוצה להתחתן. ריבונו שלם, אני רוצה לעשות איזה משהו חדש. כל דבר שאדם רוצה לעשות בחיים, כל דבר, אישה שרוצה לעשות בחיים, בלי תפילה, אי אפשר להחזיק מעמד. התפילה עומדת ברומו של עולם. ואומרים חז"ל, שאותו בן אדם בא לבעל שם טוב והיה כזה בצער, הבעל שם טוב אמר לו, תדע לך, אמנם לא התפללת והשליחות שלך
נתקבלה בשמיים, אבל היה שווה שכל היין ייפסל ויהפוך ליין נסך בשביל דבר אחד, שתלמד את המוסר הזה, שכל פעם שאתה עושה משהו בחיים תתפלל. מוריי ורבותיי, נמצאים בימים של היום, בזמן של עכשיו, שכל רגע ורגע זה מצב קריטי, כמו שאומרים, ימי ספירת העומר, ימים של דין מצד אחד, מצד שני זה ימים שחזל מביאים על זה שהם אלה כל כך נוראים וכל כך קדושים, עד כדי כך שזה כמו ימים של חול המועד, ימים מעודרים מאוד. לכן בזמן הזה כל אחד ירבה תפילות על האישה, על הילדים, על המשפחה, והדבר החשוב ביותר, שכבר הקדוש ברוך הוא יבוא ויגאל אותנו ונזכה לבית המקדש במהרה בימינו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.